שלום אליהו, אנחנו היום, אתה תראה לצופים העיקרים על התהילים החדשים של מכון הקודש, בחנות החדשה של מכון הקודש. מה זה התהילים הקטנים האלה? יש לנו פה תהילים מאוד יפים למזכרות, בר מצווה, חתונה. יש אפשרות לעשות פה את השם של החתן בר מצווה. ממש בקטן. כן, ויש אפשרות כמובן פה לעשות ביותר עריכות את כל המזכרת, תאריך של האירוע. אליהו, האם אפשר לקרוא בתהילים הקטנטנים האלה? כן, נבדוק. נבדוק. תתחיל לקרוא פרק תהילים דרך, נו. כן, אפשר, הנה. בוא נראה. להמלצח על שושנים לבני קורח, משכיל שיר ידידות, רחש לי בי דבר בהחלט, טוב. בהחלט תהילים נחמדים. א' כל הם טובים מפוארים. גם לנסיעה, הם מפוארים, אפשר לקחת אותם לכל מקום. לא להכביד בארנק ולא בתיק ולא... שמירה לרכב אפשר להשתמש בזה, מזכרות לאירועים כמו שאמרנו, ושיהיה לכם כל טוב, ואני מקווה... אבל אליהו, אתה היית קונה דבר כזה? היית שם דבר קורא מטילים כאלה? בוודאי, איך שזה הגיע לחנות שלנו, אני מיד נטלתי. אתה היית שמח לקבל באירוע דבר כזה יפה?